שלום לכולם, כאן רון, והיום אנחנו בסרטון חדש, והיום אני הולך לעשות לכם סיור, ואם אתם רוצים תעשו טריידים, ואני גם מראה את השם, אז יאללה, נראה לי שכדאי שנתחיל. טוב, בואו נתחיל. הנה. צריך שיר. טוב. אז הדבר הראשון זה קומה לא מעניינת. כאן זה משתמש גרוע. זה אחד המשתמשים הכי גרועים. זה הנה מתאו מה? los קומבינציוני כאן. יש לי עוד דברים, פשוט אין לי הכל במשתמש, אתם מכירים את זה שיש לכם דברים טורפים אבל אתם מפחדים שיגנבו לכם אותם, אז זה אני. ואם אתם רוצים מתישהו נעשה סרטון ב-99, השם זה, הנה אתם יכולים לכתוב הנה, תכתבו ומחכה לכם. בשרת שלי כבר אומר מי שרוצה, אני לא סקאמר, תיקחו אתם קודם, לא אכפת לי. אני לא סקאמר, אני מחפש טריידים, ומה אני רואה, אנחנו כבר 8 סאבים.